أحبابك اللي يحبونا ناموا ليل عيونا. أنا بفكر فيك تبعد عني وتنساني، أحتاجك جنبي وترعاني، نسيني جروحي وأحزاني. أنا مشتاق لعينيك ويا حبيبي لا تروح بعيد، انت نصيبي وقلبي الوحيد، انت اللي في قلبي والله انت اللي في قلبي. אומרים לו עומר, צלף בגולני, העיף את כל המחבלים את הפונני, כולו בחנני, הסתכלו על החיוך, אוכל אותם בדוך, ישר או הפוך, איך שזה מגיע הוא לא צריך את החומר, ישר רואה אותם בעיניים קוראים לו עומר, איזה צלף, איזה בן אדם נדיר, מעיף את כל גדוד 13 באוויר. ويا حبيبي لا تروح بعيد، انت نصيبي وقلبي الوحيد، انت اللي في قلبي والله انت اللي في قلبي. בית שני, נמשיך את האלתור, עוד 8 חודשים כבר יש שחרור. יו אחי, יש מצב טיפה לפני, אבל כולם בדיליי, וואלק לא לוחצים על פליי. אז הנה זה מגיע, שוב אני אומר מה בא לי, חברים שלא אומרים שאני רנדומלי. אז יאללה בוא, תמסור להם דש, וואלה הוא רואה במחבלים ולא רואה חשש. רואה אותך בחלום המתוק, רוצה אותך בחוף ובחוף, انت اللي في قلبي والله انت اللي في قلبي. הוא יעבור את זה ולא ירים ידיים, בן אדם צדיק וגם ירא שמיים. אז אחרי השבת נכנסת, נשב על המרפסת, נלך גם לבית הכנסת ונגיד תודה לבורא עולם, רואה אנשים כמוך ודוגרי אני נדהם, כי אתה גיבור ואתה שומר עלינו, אז בלעדיך וואלק אף אחד לא יכול עלינו. يا قلبي غني الولا يا قلبي غني على